אני הייתי גם גולנצ'יק, למה אתם לא מטפלים בי? אני הרגתי בשבילכם בידיים האלה, אתם אומרים חבלים דם על הידיים? אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש! רצחתי! אז מה אתם פה היום? 9 שנים אין לי 1%! אימא שלי צריכה לשלם לי ככל! 10,000 שקלים! 100,000 שקלים! מה נראה לכם? פה ככה זה עומד! מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן! אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה! הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לפקוד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להצליח בחיים? אתם פה בזכותנו! יש לכם עוד משהו להגיד? כי הנתונים שאתם מציגים הם שטויות! שקר! את יודעת את זה ואתה יודע את זה! וגם אתה יודע את זה! כולכם, פה, כל המערכת כשלה! כל המערכת!